שתי דברים מאוד ברורים לנו. אי אפשר להמשיך ככה. המנהיגות נכשלת פעם אחר פעם. ודבר השני, ששיטות הבחירות שמביאים לנו לאן שאנחנו מביאים עם המנהיגים שיש לנו נכשלה טוטלית. כמו כל אחד, חבר כנסת הוא מתייחס למי ששם אותו בתפקיד ומי יכול להוציא אותו מהתפקיד. וזה לא אתה. הוא מגלה היום מימניות להנדס את עצמו בתוך רשימה, ושם הוא נשאר בחירות אחרי בחירות. אתה לא יודע מה הוא עושה, אתה לא צריך לדעת מה הוא עושה. הוא יודע איך לעשות ואיך לשבת. מה הוא עושה לא חשוב. בבחירות ישירות אנחנו יכולים לצפות לראות אנשים עם יכולת הבאה, יכולת לתקשר איתך, יכולת להקשיב לך. הוא מבצע, הוא דואג שהשירותים שהמורים לקבל ולא מקבלים, אנחנו כן נקבל, ואם לא, הוא הולך. אחרי 4 שנים הוא נותן דין וחשבון והוא הולך הביתה. מחליפים אותו. בדיוק כמו אנחנו עושים בראשי מועצה, ושם רואים תוצאות טובות. תסתכל באמריקה. אובמה בא מאף מקום, נהיה נשיא, כי הוא תקשר, הוא הסביר מה הוא רוצה לעשות. באנגליה, מרגרט תאצ'ר וטוני בלר לא הפסידו אף בחירה. אף בחירות לא הפסידו, הלכו, כי הבינו הזמן שלהם נגמר. פה ממשיך וממשיך וממשיך, ואנחנו בצרה גדולה יותר כל פעם, ומענה אין. להחליף את שיטת הבחירות, לקבל אנשים עם מימניות, להוביל אותנו. לאחד את העם. איך עושים את זה? בסרטון הבא למטה ליותר.